נכונים לחיים שלי, נותנים לי גם כלים לשנות שהכל בידיי. הכל זה עניין של בחירה. כל מה שאנחנו בדרך כלל לומדים בצורה מאוד מאוד רחבה, פה פתאום הופך לתרגום מאוד פשוט של מעשיות. אז אחרי שאנחנו עברנו מדיטציות שבהן צחקנו, ומדיטציות שבהן בכינו, והבנו בעצם מקרוב ולא תיאורטית, כי כולנו קראנו את אותם ספרים בסטימצקי, וכולנו הבנו ואנחנו חשופים לתוכנית כזו או אחרת. בהחלמה, ואצל הרב עזרד למדתי שיש פה כלי ודרך ומורה רוחני נפלא, שמקבל אותי כמו שאני, מקבל כל אדם ללא שפיטה, וללא רצון לשנות אותו או להביא אותו למקום שהוא בעצם תבנית, אלא נותן לי את האפשרות לבחור בעצמי. הגעתי להחלמה לפני 2 כתלמידה של רפואה קבלית. תוך כדי הלימודים עברתי גם טיפול באותו סוג של ריפוי קבלי שהרב עזרד מתמחה בו. במשך שנים רבות סבלתי מכל מיני בעיות נשימה למיניהן. ובעזרתו של הרב ובעזרת הלימודים עצמם ותוך כדי הטיפול שעברתי במשך השנה נפתרו הבעיות. זה היה מלווה כמובן בכל מיני עליות וירידות. אבל בסך הכל הכללי אני חושבת שקיבלתי מתנה מאוד גדולה שבמשך 30 שנה התמודדתי עם בעיה מסוימת שאף אחד לא ידע לפתור לי אותה. זה ברובד של הטיפול שאני קיבלתי. שמי עמוס גנור, אני נמצא בעולם היצירה הרבה שנים, אני ספר במקצועי, 35 שנים ספר צמרת. באתי ממקום של המון גאווה והמון סנוביזם, הייתי קורא לזה אפילו עד כדי גועל. ושבאתי ללמוד כאן בהחלמה, מצאתי את עצמי אדם שופט, אדם מלא אנרגיות שליליות, כעסן, חסר תקנה. הייתי אומר אפילו אדם שלא חסר סבלנות, לא מבין את העניין. ושבאתי לכאן, באתי מתוך רצון, לא ידעתי לאן בדיוק אני מגיע. חשבתי שאני בא ללמוד רפואה קבלית, נקודה. מעבר לזה לא ידעתי שאני הולך לעבור איזשהו תהליך של שינוי דרך ושינוי חשיבה ושינוי תפיסות עולם. והטלתי ספק רב בכבוד הרב, ביכולתו לשנות אדם בגיל 45, מה שהוא היה רגיל כל ימי חייו לדפוסי התנהגות שונים, להפוך לאדם אחר. הרפואה הקבלית נושאת בתוכה תחומים רבים ומגוונים כמו שיאצו, רפלקסולוגיה והילינג, אבל פה בניגוד לדרכים אחרות או שיטות אחרות של התחברות אל האדם, יש שימוש בדברים שהם מאוד ייחודיים לרפואה הקבלית, ואני בהחלט אתן דוגמה. הרפלקסולוגיה. אם ברפלקסולוגיה אנחנו עוסקים בלחיצות, ברפואה הקבלית אנחנו משלבים בלחיצות גם סמלים יהודיים. אם בשיאצו אנחנו עוסקים בלחיצות על מנת לפתוח תעלות של אנרגיה, אנחנו תוך כדי הלחיצות מתחברים בתודעה לאותיות האלף בית העבריות. אם בהילינג אנחנו בעצם מעבירים את אותה אנרגיה של היקום, של אור אינסוף, אל אותו מטופל דרכנו, בהילינג הקבלי אנחנו תוך כדי העברת האנרגיה גם משדרים שמות של מלאכים לדוגמה. אין ספק שישנם הרבה מאוד דרכים בשביל להתחבר. אני חושבת שזאת אחת הדרכים היותר חזקות ומשמעותיות.